קודם כל שלום לכולם, רואים אותי, שומעים אותי? תכתבו, אני עשיתי לכולם מיוט. בואו נראה, מי פונה, מקווה ששומעים, מעולה. אז קודם כל, היי לכולם, אני מאוד שמחה שנשארתם איתי כאן אחרי ההרצאה המעולה של גילי, שבעצם עשתה לנו הרבה סדר בכל מה שקשור באמת למניעים, למעבר לטבעונות, בכל מה שקשור בצד המוסרי, בצד האקולוגי, ועכשיו אנחנו נדבר בעצם על הצד הבריאותי. מה ההיבטים הבריאותיים של תזונה טבעונית, איך עושים את המעבר, מה כדאי לדעת, איזה מיתוסים יש, באמת נעשה סדר בכל מה שחשוב. כמובן שמוזמנים להשאיר שאלות כתובות במידה ויעלו לכם, אני גם אציץ פה מדי פעם במחשב כדי לראות אם יש משהו שצריך לענות עליו עכשיו, ואם לא, אני אענה בשמחה בסוף. אז דיברנו בעצם על הסיבות לבחירה בטבעונות. הסיבות העיקריות הן באמת הגנה על בעלי חיים ורצון לא לקחת חלק בפגיעה בהם, שמירה על הסביבה, שראיתי שגם היו הרבה שאלות בנושא הזה, וגם שיפור של הבריאות. יש אנשים אגב שהמניע היחיד שלהם הוא היבט בריאותי, הם לא מונעים לתזונה טבעונית דווקא מתוך מקום של הגנה על בעלי חיים או סביבה, אלא הם באמת עושים את זה ממקום בריאותי, ואנחנו כבר נדבר בעצם מה זה אומר, מה מניע אותם מהכיוון הזה, איזה דברים הם חושבים שהם ישיגו, והאם זה באמת מבוסס ונכון. חלק מהשאלות שואלות לנו עם המעבר זה, למשל, איך אני אשמור על תזונה מאוזנת? כי כמו שראינו, באמת אנחנו גדלים עם איזושהי תפיסה סביבתית, שתזונה חייבת לכלול מזון מהחי, אחרת יהיה לנו אנמיה, יהיה לנו חסרים, יהיה לנו עצמות חלשות, כל מיני מיתוסים כאלה ואחרים. אז השאלה הזו כמובן עולה, מה גם שאנחנו לא תמיד מכירים ויודעים מה האופציות האחרות שלנו, אנחנו לא יודעים מה עוד אנחנו יכולים לאכול, אז אנחנו רוצים בעצם לדעת קצת יותר גם על ההיבט הזה. דבר נוסף זה איך זה השפיע על הבריאות וההרגשה שלי, האם אני אמור לצפות שאני ארגיש הרבה יותר טוב, האם אני אמור לצפות להרגיש פתאום חלש, מה אמורות להיות הציפיות, וכמובן יש גם את השאלות הפרקטיות. כלומר, האם האוכל הזה הולך להיות לי יקר, האם זה מורכב, האם אני צריך עכשיו להתחתן עם המטבח, האם בכלל יהיה לי טעים. אז על כל הדברים האלה אנחנו באמת נענה בהרצאה הזו. אז גשם של מיתוסים. כשאנחנו מחליטים לעשות את המעבר, בין אם אנחנו קוראים חומרים, מספרים לחברים, למשפחה או כל דבר אחר, בעצם אנחנו הרבה פעמים נהיה באיזשהו מצב שבו אנחנו פתאום מופצצים בהמון המון מיתוסים בנושא, כולם נהיים פתאום מומחים לחלבונים, לסויה, לכל מיני דברים כאלה ואחרים, יש איזושהי תפיסה שצריך המון תוספים לקחת כדי להשלים את התזונה, יש לנו איזושהי תפיסה שזה יכול לעשות לנו אנמיה או כל מיני חסרים שונים, וכמובן שאני בטוחה שלא אחד ולא שניים מכם שמעו פעם את המשפטים כמו חבר שלי ניסה להיות טבעוני וקרא לו ככה וככה, הוא נהיה חלש, הוא נהיה מסכן, נשאר לו השיער, כל מיני טענות כאלה ואחרות. אז אנחנו רוצים לדעת בעצם מה עומד מאחורי הטענות האלה, האם הן מבוססות, וכמובן, אם חלק מהדברים נכונים או לא נכונים, אנחנו נרצה לדעת גם איך להתמודד ולמנוע אותם. אז קודם כל בואו נדבר על היתרונות הבריאותיים. אחד הדברים שהרבה פעמים גם כשיוצא לי להתראיין בנושא של טבעונות, הדבר הראשון ששואלים אותי זה מה עם החוסרים, ומה עם הברזל, ומה עם זה, ואני תמיד אומרת, היי, בואו נעצור שנייה ונחשוב על מה אנחנו יודעים ממחקרים על היתרונות הבריאותיים. כי הפוקוס הרבה פעמים, הזרקור כשמדברים על תזונה צמחונית וטבעונית, הוא תמיד על מה יכול להיות חסר, איך נדאג שלא יהיה חסר לנו. אבל מה לגבי היתרונות, שיש להם הרבה ביסוס מחקרי? אז קודם כל, יש את האקדמיה לתזונה ודיאטטיקה האמריקאית, שזה בעצם איגוד הדיאטנים האמריקאי, שזה בעצם גוף שאין לו שום עניין, אגב, בטבעונות. זאת אומרת, הם גוף שבא לקדם בריאות ותזונה, והם לא מתעסקים בנושא הזה של לקדם את רווחת בעלי החיים, אין להם את האינטרס הזה. והם ב-2009 ו-2016, הם פרסמו נייר עמדה, כשנייר עמדה זה בעצם עמותה כלשהי, אגודה כלשהי, איגוד דיאטנים במקרה הזה, אוספים קובץ גדול של מחקרים שאותם הם קראו וניתחו, ומתוך זה הם בעצם מוציאים מסקנות. אז אנחנו יכולים להיכנס לנייר עמדה הזה, לקרוא אותו, לקרוא את המסקנות ממנו, ולגשת גם לרפרנסים, למאמרים עליהם הוא מבוסס. אבל רעיון של נייר עמדה זה שהוא מבוסס על הרבה מחקרים.
אחת הבעיות עם מחקרים בתזונה, זה שכל יום יוצא לנו מחקר כזה, מחקר אחר, מחקר כזה, אנחנו יוצאים קצת מבולבלים, אז בעצם כשיש לנו מחקרים שהם גדולים, אם זה למשל מטאנליזות או מחקרי סקירה גדולים, או במקרה הזה נייר עמדה של בעצם איגוד מקצועי, אנחנו יכולים לדעת שבעצם יש שם גוף מחקרים גדול שמעיד לנו על כיוון מסוים. ומה בעצם הם ראו? הם ראו שתזונה טבעונית היא נמצאה קשורה לסיכון מופחת למחלות כרוניות שונות, מחלות כרוניות שנפוצות בעולם המערבי, ושהן מהוות, חלק מהן מהוות בעצם את שלושת גורמי התמותה הגדולים ביותר בעולם המערבי. אז בין אלה אנחנו יכולים לראות מחלות לב וכלי דם, וגם דברים הקשורים בהם, כמו יתר לחץ דם וכולסטרול גבוה, סכרת מסוג 2, שבץ מוחי, סרטן מסוגים שונים, וגם אגב השמנה. שהיא מהווה בעצם גורם סיכון, וגם בדבר שבאופן כללי מעניין אותנו באופן כללי. עכשיו, כשהם בעצם דיברו באותו נייר עמדה, שאגב הוא לא היחיד, וכאמור הוא מבוסס על הרבה מחקרים, בעצם ציינו שם שלתזונה שהיא מבוססת צומח, תזונה צמחונית או טבעונית לחלוטין, כשהיא מתוכננת היטב, יש לה יתרונות בריאותיים. אז השאלה, מה זה אומר מתוכננת היטב או תזונה טבעונית מאוזנת? אז כשאנחנו מדברים על תזונה טבעונית, אנחנו בסופו של דבר מדברים על מה אנחנו לא אוכלים. אבל מה, על מה בעצם מבוססת תזונה שהיא כן מאוזנת? היא תהיה מבוססת על חמש קבוצות מזון, שזה אומר עתירי החלבון, כמו למשל קטניות, שזה אומר עדשים, שהוא יבשה, אפונה, גרגירי חומוס, פול וטורמוס, מוצרי סויה כמו טופו וטמפה וטי-וי-פי, השבבים היבשים למי שמכיר, וסייטן, שהוא בעצם חלבון של חיטה, שמוציאים ממנו את הפחממה, ויש לו מרקם סיבי כזה דומה לבשר או לאוף. יש לנו את קבוצת הדגנים ותחליפיהם, שזה כל החיטה ומוצרי הלחם, פסטות, בורגול, פריקי, אורז, תירס, שיבולת שואל, קינוע וקוסמת הן לא בדיוק דגן ולא בדיוק קטנית, הן לא באף קבוצה, אבל הן יותר דומות לדגנים, ולכן הן כן משתחות לקבוצה הזו. אני כן ראיתי מקודם שמישהו ציין את הנושא של קינוע כמקור לחלבון, כן, יש בה יותר חלבון מאשר מה שיש בעצם בדגנים, אבל אין בה את כמות החלבון שיש בקטניות, ולכן היא משתייכת דווקא לקבוצת הדגנים. יש לנו את שמנים ושומנים, שזה בעצם כל השמנים הצמחיים למין אגוזים, זרעים, טחינה, חמת בוטנים, חמת שקדים וכל הקבוצה הזו, וכמובן ירקות ופירות. עכשיו, מבחינת הנושא של תוספים, כשנשאלת השאלה רגע, אז עכשיו אני אצטרך לקחת מלא תוספים כטבעוני, אז ממש ממש לא. תזונה טבעונית שהיא מאוזנת, היא מספקת לנו את כל רכיבי התזונה החשובים, אנחנו כבר נראה את זה בשקף הבא. הוויטמין היחיד שאנחנו צריכים כתוסף זה ויטמין B12. B12 הוא ויטמין שבטבע אני אגיע ליוד. B12 הוא ויטמין שבטבע, הוא מיוצר על ידי חיידקים, אבל מאחר ואנחנו שוטפים את הירקות והפירות שלנו, אנחנו לא מקבלים בעצם, זה טוב שכך, כן? אנחנו לא מקבלים בעצם B12 מחיידקי קרקע. חשוב כן לציין גם שב-12 הוא ויטמין שחסר גם ללא מעט אנשים שכן צורכים מזון מהחי ואפילו לצרכני בשר כבדים, בגלל שהוויטמין הזה, הספיגה שלו היא מאוד מורכבת, אז זה לא משהו שהוא ספציפי רק לאוכלוסייה טבעונית, ועדיף למנוע חסר מאשר בעצם לחכות שהוא יתפתח. היתרון של התוסף הוא מיוצר גם על ידי חיידקים, גם כשהוא בעצם בצורת תוסף, ובניגוד למי שאי פעם התנסה בלקחת תוספי ברזל וכאלה ועשה לו אולי כאבי בטן, או היה צריך להפריד מכל מיני מזונות, הוא תוסף מאוד פשוט לנטילה, הוא צריך להפריד אותו משום דבר, והוא לא עושה גם תופעות לוואי, לא מצטבר בעודף, ולכן בעצם זה תוסף מאוד נוח ובטוח לשימוש. עכשיו מבחינת הנושא של רכיבי התזונה, כמו שאמרתי, מתזונה טבעונית שהיא מאוזנת, אנחנו יכולים לקבל את כל רכיבי התזונה שלנו, כמו לדוגמה, קודם כל אבות המזון. המקרונוטריאנטים, פחממות, שומנים וחלבונים. אכן חלבונים זה אולי אחד הדברים שהכי מדאיגים בדרך כלל אנשים, בעיקר מי שמתאמנים או מי שנמצאים בתהליך של ירידה במשקל. אנחנו נתמקד עוד מעט על המקורות והכמויות, אבל אנחנו יכולים לקבל את כל החלבונים שאנחנו צריכים לתזונה, גם אם אנחנו מתאמנים, גם אגב כבאדי בילדרים, למי שלא מכיר למשל, שכנתי לשעבר וחברתי הטובה, מעיין אליאסי, שהיא טבעונית, והיא בדי בילדרית ואגב טבעית ללא חומרים, היא גם השתתפה בתחרויות שהן בעצם תחרויות של בדי בילדרים שהן ללא חומרים, וזכתה גם בארץ וגם בעולם, בשני סוגי התחרויות אגב.
אבל היא דוגמה באמת, והווילייני, ויש לנו שוב המון ספורטאים שבאמת הם דוגמה טובה לכך שאפשר לעשות את זה. מעבר לזה, אגב, שגם מחקרים מראים, כשמשווים בין מתאמנים שהם, או ספורטאים, שהם צמחונים או טבעונים, לבין כאלה שהם אוכלי קול, לא רואים הבדל בביצועים, אין פגיעה בביצועים כתוצאה מזה, זה פשוט עניין של תכנון וארגון של אוכל. נכון, יובל שהוא נזכר מכל. מה לגבי מינרלים, כמו ברזל, סידן ויוד? אז ברזל, קודם כל בניגוד למיתוס, טבעונים לא סובלים יותר מאנמיה או מחסר ברזל ביחס לאוכלוסייה הכללית. אנחנו צריכים פשוט כן לשים לב שברזל מהצומח הוא בעצם רגיש יותר גם למעודדי ספיגה וגם למעכבי ספיגה. אז מה זה אומר מבחינתנו? קודם כל, לדעת איפה יש ברזל מהצומח. אז ברזל נמצא במקורות כמו קטניות, כמו טופו, ירקות ירוקים, טחינה מסומסום מלא ודגנים מלאים. אז זה קודם כל הדבר הראשון, זה לדעת את המקור. הדבר השני זה לשפר את הספיגה. אז אם זה קטניות ואתם מכינים בבית, אז רצוי להשרות לפני, מי שרוצה להגביל לסוף אפשר גם להנביט. זה משפר את הזמינות של מינרלים כמו ברזל, אבץ, סידן, מגנזיום. ובנוסף, חשוב גם לשלם מקור לויטמין C בארוחה. זה למשל יכול להיות סלט טרי, מיץ לימון או איזשהו פרי לקינוח, ואם אתם שותים קפה, תה או חליטות, רצוי לא סמוך לארוחה שמכילה ברזל. עכשיו אני חייבת כאן לחדד איזושהי נקודה, לפעמים זה נראה וואו, זה מערכת חוקים, כמה דברים צריך ככה וככה וככה, אז כמה דברים שצריך לקחת בחשבון? אחד, לא יקרה כלום גם אם לא תעשו את הדברים האלה, זה פשוט מגדיל את הזמינות של הברזל. אז אם אנחנו נוטים לחסרים, למשל נשים שיש לנו מחזור חודשי מאוד כבד, או שאנחנו בעצם יודעים שקצת יש לנו יותר נטייה לכיוון הזה, אז אני כבר אדבר על נושא של סידן, אז אנחנו יכולים בעצם למנוע את זה, להגדיל את הזמינות ולהפחית בעצם את העיכוב ולקבל את מלוא הברזל שאנחנו יכולים לקבל מהמזון שלנו. יקרה משהו אם נשתה מדי פעם קפה גם עם הארוחה שמכילה ברזל, לא יקרה שם שום אסון כמובן. מעבר לזה שגם חלק מהדברים הם די אינטואיטיביים, לצורך העניין נגיד אם אנחנו אוכלים ארוחה, אז אנחנו מוסיפים ליד איזשהו סלט, זה משהו שווה מה אנחנו עושים באופן אינטואיטיבי, בלי לתכנן, הסלט הזה, עכשיו הוא ישפר לי את הספיגה של הברזל, וכו'. זה לגבי הנושא של הברזל. נושא נוסף זה סידן. סידן הוא מה שיפה בתזונה טבעונית, שהרוב נמצא באותה מקורות. הסידן נמצא לנו במקורות כמו שועית לבנה, בטופו, במוצרי סויה מואשרים, בכל החלבים המואשרים למיניהם, ויכול להיות אגב מואשר בהרבה מאוד. בסייטן הרבה פעמים מעשירים בארץ, בטבע דלי, בסייטן יש משהו כמו 400 ומשהו מיליגרם סידן ל-100 גרם, שזה המון, זה בערך תלוי באיזו אוכלוסייה אנחנו נמצאים, אבל זה סביב שליש מה שאנחנו עושים ביום. אני כבר אדבר גם על זה של סידן וברזל. אז יש לנו את זה במקורות האלה, בירקות ירוקים, בתחינה מסומסום מלא, אנחנו רואים את קווי הדמיון, ככה זה הכל נמצא די באותה מקורות. עכשיו, לגבי הנושא של מעכבי ספיגה, סידן יותר רגיש בעיקר למשהו שקוראים לו אוקסלט, הוא נמצא בחלק מהירוקות הירוקים, למשל טרד. טרד הוא ירק מאוד מאוד קמצן, יש בו הרבה דברים, אבל הוא לא כזה נדיב בטבעי שלו. בישול, ובעצם תהליכים של חשיפה לחום מורידים את כמות האוקסלט ומשפרים את הזמינות של הסידן. סידן במוצרים כמו טופו ומוצרי סויה, הזמינות שלו היא דומה לזו שממוצרי חלב. במוצרים כמו קטניות וטחינה, הזמינות היא קצת יותר נמוכה. ובמוצרים כמו ירקות שהם דלי אוקסלט, כמו למשל ברוקולי וכרוב, הזמינות היא הכי גבוהה, היא סביב 50-60%, כשבטופו זה סביב ה-30%. אבל אנחנו אגב לא, אף פעם לא סופגים 100%, וזה בסדר גמור, גם בהמלצות כמובן לוקחים את זה בחשבון. עכשיו, לגבי הנושא הזה של סתירה בין ברזל לסידן, בעיקר מדובר שם על כמויות גדולות. לצורך העניין, אם אני עכשיו אוכלת סלט של עדשים, ואז אני אומרת, טוב, אני אקח עכשיו תוסף סידן של 500-600 מיליגרם. אז זה יכול בעצם לפגוע בספיגה, אבל במינונים שיש לנו באוכל, זה לא משמעותי. אז דיברנו על חלבונים, דיברנו על ברזל, סידן, מה לגבי יוד? יוד הוא מינרל שיש לו יותר ויותר מודעות בשנים האחרונות, הוא חשוב לתפקוד תקין של בלוטת התריס, ופעם פחות התייחסו אליו כי חסר ביוד פחות שכיח בעולם המערבי. הוא משהו שהוא יותר שכיח במקומות שהם יותר מדינות עולם שלישי, אזורים שלא קרובים לים, אבל בדרך כלל במדינות שהם, שבעולם המערבי שהם לא קרובים לים ואין להם בעצם מקור ליוד שייכנס על הקרקע, בדרך כלל מעשירים את היוד באופן מנדטורי, והרבה מדינות בארצות הברית, אז באמת מעשירים למשל את המלח באופן מנדטורי, אז כל מה שהם קונים שיש בו מלח,
יהיה בו מלח מאשר ביות. פה בארץ זה לא ככה, אבל יש לנו שני מקורות עיקריים להיות בתזונה. אחד זה הצות, למי שאוהב, אם זה למשל לסושי או לסלטים או מרקים, מרק מיסו ודברים כאלה, או לחלופין, אפשר להשתמש במלח מאשר ביוד. אני חושבת שפתרון מאוד נוח, אגב אני חייבת להגיד, רלוונטי גם לבני משפחה לדוגמה שהם לא טבעונים, זה לא משהו שרק לטבעונים זה רלוונטי, כי בעצם לא כל כך ברור מה הסטטוס היוד בארץ, וכן יש חשד שיש חסר כזה תת קליני ביוד, ולכן מלח מאשר ביוד למי שמשתמש במלח, זה אחלה דבר שאפשר לשלב, מתאים במיוחד למי שלא אוהב הצות, נגיד אני באופן אישי מאוד אוהבת מלח, מאוד לא אוהבת הצות. אז כאילו, אז זה מאוד עניין של באמת בהתאמה למה שמתאים לכם יותר. אני מנסה לראות מה היו כאן השאלות. הקפאין זה לא, אגב, הייתה כאן שאלה, הקפאין הוא לא מה שמעכב את הספיגה של הברזל לצורך העניין, זה דווקא תנינים, הם נוגדי חמצון שנמצאים בכל מיני חליטות צמחים, בתה ובקפה, הם מעולים לנו, אבל הם כן יכולים להשפיע על הספיגה ולכן ההפרדה. ציינתי שלא כל הסוגים של המלח שמואשר ביוד הם מלח מואשר ביוד, אלא מלח שמצוין עליו שהוא מואשר, גם יש לזה תקנות. מי שלא צריך להיות בכלל בתזונה שלו, אם מומלץ לקחת תוסף, אין בהכרח המלצה גורפת לכך, ואני לא אוהבת באופן כללי, פרט ל-B12 שזה מאוד obvious, אני לא אוהבת לתת המלצות כלליות לאנשים שאני לא מכירה את המקרה שלהם. כן חשוב לציין, במיוחד רלוונטי לאנשים הרות, נשים מניקות, כי שם באמת ליוד יש חשיבות גם להתפתחות התקינה של העובר וגם לתכולה שלו בחלב, אבל בדרך כלל נשים הרות ומניקות, הם הרבה פעמים השתמשו בפרנטל, שהוא מולטי ויטמין לנשים הרות, ושם צריכה להיות תכולה גבוהה של יוד. אני אשלח לכם סיפום של, של המצגת, רובה תמונות, זה פחות מעניין להתקד בעצמה, כמעט עברתי פה למשהו. לגבי הנושא של חומצות שומן חיוניות, אומגה 6 ואומגה 3. בעצם כשאנחנו מסתכלים על שומנים, יש לנו חומצות שומן שאנחנו יכולים בעצם לייצר לבד, יש חומצות שומן שהן חיוניות, שאנחנו צריכים לקבל אותן מהמזון, והעיקרון בעצם שתי קבוצות, אומגה 6 ואומגה 3. עכשיו, אומגה 6 מאוד מאוד שכיחה בתזונה שלנו, היא נמצאת בכל חור ופינה, בכל שמן צמחי, בכל אגוזים, וזרעים, היא בכל מקום, ודווקא אומגה 3 זו חומצת שומן שהיא פחות שכיחה בתזונה שלנו, אגב, היא פחות שכיחה גם בתזונה גם של אוכלי קול, כי המקור שלה בתזונה של אוכלי קול היא דגי ים צפוני, דגים מאוד מאוד ספציפיים. האנשים אוכלים דגי ים צפוני בשוטף, תמיד אגב זה נורא מעניין אותי לראות את השאלות לגבי זה. למשל, כשאנשים אומרים נגיד על ילדים, ואומרים כזה אומגה 3, מה הם אומגה 3, ילדים טבעונים, אני באמת תוהה כמה ילדים לא טבעונים, אתם רואים אוכלים דגי ים צפוני פעמיים בשבוע. לא הרבה, ובדרך כלל גם אף אחד לא ממש יתייחס לזה יותר מדי. אז איפה אנחנו יכולים להשיג את האומגה 3 הזו? אז אומגה 3 אנחנו יכולים להשיג מזירי פשטן, מזירי צ'יה, מגוזי מלך ומשמן קנולה, כאשר את זירי הפשטן צריך לטחון לפני, אפשר בעצם לטחון במטחנת קפה ולשים בקופסה אטומה במקפיא או במקרר, או אפשר בעצם לטחון בחנות הבלינים, ואז להפיא, רצוי לא לקנות אותה שהיא כבר תכונה, שנייה שדור, כי היא מאוד רגישה לחום, לאור, לחמצן, אז אנחנו לא רוצים שהיא תתחמצן, אז עדיף דווקא לקנות אותה שלמה, שיהיה אפשר להשרות אותם במים. שלחו לי לא מזמן מאמר להציץ עליו אם זה כן משפיע לטחון את הצ'יה או לא, אבל כרגע בעיקרון בדרך כלל צ'יה אפשר פשוט להשרות במים, והיא יוצרת מרקם פודינגי כזה, אפשר לשים אותה ביוגורט סויה, בחלב סויה או בחלב צמחי אחר, והיא בעצם נפתחת ויוצרת מרקם כזה, ג'לי כזה. וכמו שאמרתי, אגוזי מלך. עכשיו, כאן עולה השאלה, וחלק אולי באמת יעלו את השאלה, אם לא ראיתי עדיין, רגע, זה EPA, זה DHA, וחלק אולי לא מבינים מה אני מחרטטת עכשיו באותיות באנגלית, אז אני אסביר. אומגה 3 היא בעצם מגיעה בכל מיני צורות, זה בעצם משפחה של חומצות שומן, שיש את קצרת השרשרת, ALA, שהיא זו שנמצאת במזון צמחי, ויש את ארוכות השרשרת, למשל DHA ו-EPA, שהן אלה שאנחנו מוצאים בדגי ים צפוני. אבל הרבה מהמחקרים שנעשו בהקשר של אומגה 3, הם בעצם נעשו עם EPA ו-DHA. ואז נשאלת את השאלה, רגע, אז יהיה לנו EPA ו-DHA, לא יהיה לנו? אז ככה, קודם כל, לגוף יש יכולת המרה מסוימת של ALA ל-EPA ו-DHA, אבל היא לא מאוד גבוהה. עם זאת, הקצובה היומית המומלצת, ההמלצות מבחינת רשויות הבריאות לכמה אנחנו צריכים לקבל בחומצות השומן החיוניות,
מתייחסות דווקא ל-ALA, ואין, שוב, אותה חומצת שומן שנמצאת במזון מהצומח, ואין איזושהי המלצה גורפת לאנשים ליטול תוספים של DHA ו-EPA. למי שכן מעוניין בכל זאת ליטול, או למי שזה רלוונטי לו מסיבות מסוימות, למשל נשים הרות, למשל אנשים עם נטייה לטריגליצרידים שרוצים דווקא ייצור חומצות השומן האלה, אז יש אפשרות להשיג את זה כבצורה של תוסף ממקור של עצות. אז גם כאן לא חייבים להשתמש במוצר שמקורו מהחי, אבל כמו שאמרתי, לרוב האוכלוסייה אין איזושהי המלצה גורפת להתחיל ליטול את זה בתור תוסף. חשוב כן לציין שאם כבר אתם קונים תוסף של אומגה 3 צמחית, אז באמת עדיף כבר לקחת את ה-DHA ו-EPA, כי את הקצרת שרשרת אתם יכולים להשיג במזון. אני מסתכלת עם מה עוד היו כאן לגבי שאלות, כי אני יודעת שבטח בנושא התזונה היו לא מעט, ואני לא רוצה שנפסס או שיהיה דברים לא מובנים. רגע, קפצתי פה יותר מדי, bear with me. אז קפה בחול מפריע לסידן. בגדול זה כן יכול, הייתה כאן שאלה לגבי הנושא של קפה וסידן, כן יכולה להיות השפעה מסוימת, זה לא שזה לחלוטין לא פוגע. זה כן יכול להפחית את הספיגה, וחשוב שיהיה לנו מקורות נוספים לסידן, מעבר לחלב שאנחנו שמים בקפה לצורך העניין. אוקיי, בוא נראה מה עוד יש פה. לגבי ה-B12, עניתי על זה מקודם. אם זה עניין של תדירות, כי יכול להיות שכן עלתה לכם כאן השאלה הזו, אז מי שאין לו חסר בויטמין B12, אפשר בעצם ליטול פעמיים שלוש בשבוע, תוסף תת לשוני, וזה מספיק, כמובן לעקוב בהמשך לראות שהכל סבבה. מי שיש לו חסר, זה כבר צריך להיות בהתאמה אישית, והתדירות יותר גבוהה, אבל מי שלא חסר לו, לא צריך לקחת כל יום. יש כאן שאלה של יעל, האם מומלץ מרכיב קטנייתי בכל ארוחה? לא בהכרח, מאוד מאוד תלוי מה המטרות והצרכים שלנו, אבל זה מוסיף, כי זה בדרך כלל עוזר לנו להגדיל את הסיכוי שאנחנו נקבל מנה טובה של חלבון, של ברזל, של אבץ, של סידן, של סיבים בתזונה שלנו, וגם סובה. חלבונים עוזרים גם לתחושת הסובה, אז שילוב שלהם ביותר ארוחות זה מצוין, אבל שוב, לא חייבים שזה יהיה בכל ארוחה. יש כאן שאלה לגבי שימור של מזונות מושרים. אז תלוי על מה אנחנו מדברים, אם זה קטניות אפשר להשרות ולהקפיא, אנחנו נדבר על זה קצת יותר לעומק בסוף, אז אני לא רוצה לעכב לנו. איכשהו קפצתי לנושא של הרב קוק, לא ברור איך קפצתי עד הסוף. כל השאלות היותר ספציפיות שפחות רלוונטיות למה שאני מדברת כרגע, אני אשמח אם תשאירו לסוף, אפילו תכתבו לכם, כדי שאני לא אפספס אתכם, אבל גם מצד שני שלא נסיט את הדיון ונבלבל גם את כל מי שצופה. אז דיברנו מקרונוטרינטים, דיברנו קצת מינרלים, ויטמינים באופן כללי, כמו שאמרתי, פרט ל-B12 יש לנו בשפע בתזונה שהיא טבעונית, אם זה ויטמין A, ויטמין C, ויטמין E, באמת יש לנו שפע מאוד גדול, ויטמין D אגב למי ששואל, זה לא ויטמין תזונתי בכל מקרה, אז פחות רלוונטי לסוג התזונה שלנו, חומצות שומן דיברנו, סיבים תזונתיים. סיבים תזונתיים הם מרכיבים, וגם אגב פיטוכימיקלים, מרכיבים שהם ייחודיים לעולם הצומח בלבד, סיבים תזונתיים מתחלקים לכמה סוגים, כשהם בעצם לא משהו שאנחנו חייבים לקבל מהתזונה, אבל זה משהו שכן עוזר לנו לשמור על בריאות תקינה, לשמור על בריאות המעי, לשמור על יציאות, יש סיבים מסוימים שעוזרים לנו גם לשמור על סטטוס מטבולי טוב, אם זה מבחינת איזון ספיגה של סוכר ושומנים, אז יש להם הרבה אלמנטים בריאותיים בפן המניעתי של מחלות כרוניות שונות, ופיטוכימיקלים. שהם בעצם תרכובות ייחודיות לצומח, מי שזוכר את קמפיין שהיה פעם של 5 צבעים ביום, של הירקות והפירות, בעצם מתייחס לפיטוכימיקלים. פיטוכימיקלים בהרבה מקרים נותנים לירק או לפרי את הצבע שלו, ויש להם כל מיני פעילויות מגנות, כמו למשל נוגדי חמצון, נוגדי דלקת, זום נטרול של רדיקלים חופשיים, יש להם הרבה היבטים בריאותיים בהקשר של מניעה של מחלות כרוניות, וכמו שאמרתי, הם ייחודיים למזון מהצומח. אז זה כמה דברים ככה לגבי דברים שאנחנו מגיעים. כמו שאמרתי, תוספים וזה, תשאירו אם אתם יכולים, רק כדי שאני לא אפספס את השאלות שלכם, למרות שאני אנסה לחזור עליו. אז בואו נעשה היכרות. אז דיברנו בעצם על הרכיבים, דיברנו יותר על משהו שהוא פחות פרקטי, יותר ברמת ההבנה, האם אנחנו יכולים לקבל את כל מה שאנחנו צריכים מהמזון מהצומח, וכן, מה היתרונות הבריאותיים בעצם במעבר לתזונה מהצומח, ששוב, זה לפעמים איזשהו חשש שיש לאנשים שרוצים לעבור לתזונה כזו מסיבות כאלה ואחרות. ועכשיו בואו נכיר את האוכל קצת יותר בתכלס, כי מה אוכלים בעצם? לא אוכלים חלבון ופחמימות. אז קבוצה אחת שפחות, אני חושבת, להתעמק עליה, ברשותכם, כמה ג'ימיו שאלות אני אעלה,
זה בעצם ארבעת הקבוצות של הדגנים, ירקות, פירות, אגוזים וזרעים. והסיבה שאני פחות אתעמק בזה, כי זה שזה, אלה דברים שהם יותר מוכרים לנו. הם יותר בפירמידת המזון הסטנדרטית, אני לא חושבת שיש יותר מדי אנשים שלא פגשו מעולם אורז או לחם, זה דברים שבסך הכל דברים שיש לנו אותם בשגרה, והם פחות השינוי, בוא נגיד ככה. השינוי שלנו במעבר לטבעונות הוא בעיקר בקבוצת החלבונים שלנו. אז מה יש לנו בקבוצת החלבונים? קודם כל יש לנו את הקטניות. שקטניות זה כל העדשים, שעועית יבשה, אפונה, גרגרי חומוס, פול וטורמוס, שהם בעצם ספקיות, כמו שאמרנו, גם של חלבון וגם של הרבה ויטמינים ומינרלים וסיבים תזונתיים. אז אנחנו יכולים לראות משמאל למעלה, בעצם קטניות יבשות, שאותן אנחנו יכולים לבשל, להשתמש בהם לתבשילים, למרקים, לטחון אותם, להכין מהם קפיצות. מימין למעלה, אנחנו יכולים לראות בעצם חביתה מקמח קטניות. אחד הדברים המגניבים שאפשר להשתמש בהם במטבח, זו דרך מצוינת להוסיף לנו עוד חלבון, עוד ברזל, בלי יותר מדי מאמץ ויותר מדי התעסקות או תכנונים, זה בעצם קמחי קטניות. להחליף בהרבה מתכונים שאנחנו משתמשים בהם ברגיל, במקום קמח רגיל, קמח חדשים או קמח חומוס, זה יכול לשמש אותנו להכנה של חביתות, זה יכול לשמש אותנו להכנה של לביבות, להכנה של פשטידות, להדבקה של כל מיני קציצות למיניהם, וזה יוצא סופר טעים וסופר מגניב, וזה מאוד מאוד קל להשתמש בזה יחסית, אז זה הדרך מצוינת לשלב לנו בצורה חדשה ככה קטניות בתפריט. למטה משמאל אנחנו רואים פסטה מקטניות, יש כל מיני סוגים אגב בשוק, חלק אוהבים יותר טעמים כאלה או אחרים, אז שווה להתנסות ולראות למה אתם מתחברים, יש כל מיני מעדשים, מחומוס, כל מיני נגיד יש חומוס, יש אפונה אם אני זוכרת נכון, מסויה, והרעיון הוא בעצם שאנחנו לוקחים את המנת פחמימה שלנו ומשדרגים אותה עם מנת חלבון. אז זו גם דרך מצוינת להוסיף לנו עוד קצת חלבון לתפריט למי שרוצה, ולמי שגם אוהב לשמור על איזשהו דפוס תזונה שהוא יותר רגיל עליו, בלי לעשות שינויים יותר מדי דרמטיים, וכמובן איך אפשר בלי חומוס, אהובנו היקר, שזה גם דרך מצוינת לאכול קטניות, בין אם זה חומוס שאנחנו, לא הגעתי לטופו עדיין, אל תדאגו, טופו זה אהבת חיי. אז ממרח של קטניות, אפשר כמובן לקנות חומוסייה, או להכין בעצם ממרח ביתי, מכל סוג של קטנית שאנחנו אוהבים, וככה גם לגוון את התזונה שלנו. צריך לקחת כמה דוגמאות על קצה המזלג, עד כמה גם קבוצת הקטניות היא קבוצה מאוד מאוד ורסטילית. אגב, למי שתוהה לגבי הנושא של כמות חלבון, אז בממוצע, בקוס מבושלת של קטניות, יש לנו משהו כמו 16 גרם חלבון, והקטנית המנצחת בקטע הזה זה הטורמוס, זו פשוט קטנית מדהימה, שיש בה בעצם 26 גרם חלבון לפוס. אז למי שלא התנסה עם טורמוס, זה כאילו הקטנית הכי מסכנה במשפחה, שאף אחד לא מכיר, זה קטנית אלופה, ממש שווה לשלב את זה. הייתה כאן שאלה, האם תחינה של קטניה מסוימת שוות ערך לקמח? אם יש לכם מתחינה מספיק טובה שתתחן את זה לרמה של קמח, אז עקרונית כן. תלוי מה המטרות שלנו, מי שמכיר למשל קציצות כמו גונדי, אז שם משתמשים למשל בקמח מחומוס קלוי, אבל לחביתות, אדרם קלה, משתמשים בקמח שהוא לא קלוי. הייתי שמה לב שיש לי מתחינה שבאמת תעמוד בזה, כי אחרת תשבר לכם וחבל. נהיה שאמרתי, זה טורס. הייתה כאן שאלה לגבי פרי אחרי ארוחה גורם לתסיסה, זה לא דבר נכון, הקיבה שלנו זה לא טטריס, זה כמו יותר בלנדר, זה לא שדברים יושבים אחד על השני ותוססים, זה תפיסה שבאה מעולם של רפואה משלימה, ולא באמת מרפואה קונבנציונלית, מדברים שמתוססים מחקרית, ועל איך שהפיזיולוגיה הגופנית עובדת. מי שאוכל פרי ואחרי ארוחה זה עושה לו רע, זה כבר עניין של הרגשה אישית, אבל זה לא קשור באמת לתסיסה או כל מיני דברים כאלה. אבל זו שאלה מצוינת, כי אני יודעת שבאמת יש הרבה בלבול סביב זה. המקור הנוסף זה בעצם סויה ומוצריה. סויה זו אולי אחת מהקטניות הכי ורסטיליות שיש, שמשמשת גם המון בתעשייה. משמאל למעלה אנחנו יכולים לראות טופו, טופו זה בעצם גבן של סויה. הרבה פעמים עולה השאלה, זה מעובד, זה לא מעובד. טופו נחשב למוצר שהוא בעיבוד מסורתי, יש לו ערכים תזונתיים מאוד גבוהים, והוא לגמרי משהו ששווה לשלם בתזונה, אפשר להכין ממנו מגוון מאוד גדול של דברים, מוקפצים ומילואים לקריחים ותבשילים ומקושקשת מדהימה והמון המון דברים, אז באמת מוצר מאוד מאוד ורסטילי. אנחנו יכולים לראות משמאל למטה אדמאמה, אוכל הברים והחטיף האהוב המוכר,
יש לנו כאן טמפה מימין, שזה מוצר קצת פחות מוכר, אבל הוא גם אחלה, ומלמעלה אנחנו יכולים לראות יוגורט סויה. הייתה כאן שאלה לגבי הנושא של כמות חלבון וחלבון מלא. אז כמות החלבון אין משהו גורף, מאוד תלוי במצב הכללי שלנו. בגדול, בטווחים שמדברים לאוכלוסייה כללית שהיא לא פעילה, בין מינימום זה 0.8-85 כזה ל-1, אבל זה כמובן תלוי מי שפעילים יצטרכו יותר, אנשים מתאמנים בדרך כלל יצטרכו בין 1.6-2.2 גרם חלבון לכאילו משקל גוף, אם אנחנו בתהליך של ירידה במשקל וחיתום אנחנו נצטרך יותר, אז יש כאן בעצם שוני בהתאם למטרות שלנו, בהתאם לגיל שלנו, דבר מאוד מאוד אינדיבידואלי. אני בעיקרון, למי שלא עכשיו מתאמן, אין לו מטרה מאוד מאוד ספציפית, מבחינת הרכב גוף או ביצועים, לא צריך עכשיו לשבת ולחשב כל גרם חלבון ולוודא, אלא לדאוג באמת שהמזונות החלבונים זה משהו שאנחנו משלבים. זה לא צריך להיות משהו עכשיו מדע טילים מבחינתנו ולהתעסק כל היום עם מחשבון, אלא פשוט לדאוג לשלב אותם, כי המזונות האלה מאוד עשירים בחלבון. זאת אומרת, זה לא שזה משהו שלמשל לצורך העניין, אם בן אדם אוכל מוצרים מהחי, הוא לא יושב כל היום ועכשיו אכלתי גרם של גבינה ועכשיו אכלתי שוק של זה או whatever. באותה מידה אין צורך גם פה. שוב, לא מדברת לאנשים שמתאמנים או עם מטרות מאוד ספציפיות ששם בעצם יותר מתעסקים על זה. עכשיו, חלבון יש כאן אמירה לגבי זה שחלבון יוצא בשתן. אם החלבון יוצא לכם בשתן, המצב הבריאותי שלכם לא תקין. חלבון לא אמור לעבור בשתן, כשאנחנו רואים חלבונים בשתן, זה מעיד על פגיעה כלשהי או בכליה או בדרכי השתן, ולכן לא אמור לצאת חלבון בשתן. הטענה הזו שחלבון מזיק לנו לבריאות היא פשוט לא טענה נכונה ולא מבוססת מבחינה מחקרית. עכשיו, מבחינת הנושא של חלבון מלא ולא חלבון מלא, אז כשאנחנו מסתכלים על איכות של חלבונים, אז אנחנו בעצם מסתכלים על הרכב חומצות האמינו שלהם והזמינות שלהם, ויש מדדים שמשתמשים בהם כדי להעריך, ובעבר הייתה איזושהי טענה שצריך לשלב דגנים וקטניות ביחד כדי לקבל חלבון מלא. בגדול, הדגש מבחינת חלבונים זה לאכול מגוון ולאכול כמות שהיא כמות טובה שמספקת את צרכי הגוף. מעבר לזה, אין צורך לשלב בין דגנים לקטניות, ואנחנו יכולים לקבל את כל חומצות האמינו החיוניות שלנו, בעצם את תזונה שהיא מבוססת צומח. אז דיברנו על סויה, ובהקשר הזה סויה באמת יש לה חומצות אמינו חיוניות בפרופורציות מאוד טובות. עכשיו באמת ככה ננפס איזשהו מיתוס קטן, כי אני חושבת שסויה זה אולי אחת המזונות שמקבלים הכי הרבה על הראש בלי שום סיבה. אז מה שאנחנו צריכים לשים לב לגבי סויה, זה שמבחינת מה שאנחנו רואים במחקרים בבני אדם, אין לה בעצם נזק בריאותי להפך, דווקא צריכה של סויה קשורה לסיכון מופחת לדברים שונים, למשל סיכון מופחת לסרטן שד בנשים וסיכון מופחת לסרטן הרמונית בגברים. למי שרוצה להעמיק ולקרוא קצת יותר על הנושא הזה, אז יש את נייר העמדה, אני חברה בפורום של צמחונות טבעונות של עמותת הדיאטנים בישראל, אנחנו כתבנו נייר עמדה עם משרד הבריאות, שמבוסס על מחקרים, הוא כתוב באנגלית עם כל הרפרנסים למחקרים שעליהם הוא בוסס, וממש ממליצה לכם אפשר למצוא אותו בגוגל מאוד בקלות, לקרוא את התקציר, או אם רוצים ככה קריאת לילה במקום נטפליקס, אתם יכולים לקרוא גם שם, ובעצם שם אתם יכולים לקבל קצת יותר מידע על הנושא הזה, אבל אני רק אחדד איזושהי נקודה, סויה לא מכילה הורמונים כמו שיש לנו בגוף, היא לא משפיעה לגוף שלנו בצורה הורמונלית, והסיבה שיש עליה כל כך הרבה רעש וצלצולים, זה בעיקר בעצם מחקרים בבעלי חיים שבהם לקחו איזופלבונים, שזה סוג לפיתוכימיקלים שנמצאים בסויה, בודדו אותם ונתנו אותם במינון תרופתי לבעלי חיים. עכשיו, לצורך העניין, גם אם אני אקח חבר ואני אתן לו מים בכמויות בלתי פוסקות, אז הוא ימות לי מהיפונטרמיה. המסקנה שלי מזה לא תהיה שמים זה דבר רע, אלא שחיסלתי את החבר בעודף מים. ולכן חשוב לשים לב על מה מבוססות טענות, ובבני אדם אנחנו לא רואים בכלל בעצם ביסוס לטענות האלה. עוד מקורות, משמאל למעלה, אנחנו רואים סייטן, שזה בעצם חלבון שאמרתי שהוא מבוסס על חלבון חיטה, ועוד כל מיני מוצרים למיניהם, בורגרים, נקניקיות, נקניקים, וכל מיני תחליפים מסוגים שונים, אבל להגיד שסייטן בניגוד למוצרים האלה הוא דל נטרן, כאמור, כמו שאמרתי, מכיל גם הרבה סידן, אז הוא אופציה יותר טובה ופחות מעובדת מרוב השניצלים והבורגרים המוכנים, אבל גם בבורגרים ושניצלים מוכנים יש שונות באיכות התזונתית,
וכאן באמת זה מביא אותי לשאלה הזאת, שאתם אולי תשמעו, אולי ראיתם, אני רואה הרבה דיונים על זה בקבוצות טבעוניות, של כזה, רגע, אבל מה הקטע? את טבעונית, אז למה את צריכה אוכל שנראה כמו? למה צריך כמו בשר? או כמו גבינו? או דברים כאלה? אז התשובה הבסיסית היא כי לחלק מהאנשים זה פשוט טעים. ובסופו של דבר, אם אנחנו אוכלים בורגר שהוא מבוסס על חלבון אפונה, או על פטריות, או על לא יודעת מה, או שגבינה מקשיו שנמתח לנו על הפיצה, זה לא פגע באף אחד. לא נוצר פה איזושהי פגיעה בבעל חיים, או פגיעה סביבתית. בעצם זה מאפשר לאנשים לשמור על טעמים ומרקמים שהם אוהבים לאכול, על הארוחות האהובות שלהם, בלי בעצם לפגוע באף אחד. עכשיו, כן חשוב לציין שלא כולם אוהבים תחליפים, אוקיי? יש אנשים שמאוד מתחברים לגבינות טבעוניות ובשרים כאילו טבעוניים וכאלה, ויש כאלה שפחות מחפשים את זה. כל דבר הוא לגיטימי, כל דבר שבעצם בשבילכם עוזר לכם, כיפי לכם, שומר לכם על תזונה שהיא מהנה עבורכם, אז למה לא? אז נשאלת השאלה הבאה, אבל רגע, רגע, רגע. כל התחליפים האלה, הרי אם אנחנו רוצים להיות בריאים, האם זה בריא לי בכלל להתחיל לאכול כל מיני נקניקיות טבעוניות ודברים בסגנון הזה? אז כאן בעצם עולה התשובה מאוד תלוי על איזה תחליף אנחנו מסתכלים ולמה אנחנו משווים. לצורך העניין, אם אני אשווה עכשיו נקניקייה טבעונית לנקניקייה בשר מעובד, אז מן הסתם הנקניקייה הטבעונית היא בריאה יותר, כי כמו שגם דובר בהרצאה הקודמת, בשר מעובד הוא בעצם מהווה גורם סיכון לסרטן. אז מן הסתם זו הוצאה יותר טובה. אבל האם אני ארצה לבסס את כל התזונה שלי עכשיו על כל מיני גבינות מתועסות או בורגרים מוכנים ודברים כאלה? לא, כי יש לנו חלופות יותר טובות, כמו שאמרנו, קטניות וטופו ויותר ירקות ופירות ודגנים מלאים, אז אנחנו לא נרצה לבסס את כל התזונה שלנו על התחליפים, אבל זה כן דבר שנחמד לנו שיש שם. וגם הם נורא נבדלים באיכות שלהם. יש למשל בורגרים שעשויים מאורז מלא, משקדים, פשטן, מהרבה חומרים שמזינים שהיינו רוצים להכין קציצות כאלה בבית. לפעמים זה יכיל אולי קצת יותר מלח, אבל בסופו של דבר גם כשאנחנו מכינים בבית זה כולל מלח. אז באמת שגם כאן השונות היא גדולה. גם בגבינות אתם תראו את זה, יש גבינות שהן פחות, בוא נגיד, איכותיות, ולא מכילות חלבון, מכילות בעיקר שומן ומלח. יש גבינות יותר איכותיות שעשויות למשל מקשיו או משקדים. אז בעצם גם כאן יש שונות גדולה. ובסופו של דבר, גם אם משהו קצת ג'אנקי, אז זה נורא עניין של תדירות. אם אנחנו לא מבססים את כל התזונה שלנו, דווקא על שניצלים חמים ובורגרים ודברים כאלה, אז אין שום בעיה לשלב מה שאנחנו אוהבים ורוצים. עכשיו, מה לגבי שלבי החיים? האם זה מתאים לכל שלב, לכל גיל, ומטרות אישיות? אז קודם כל, גם שוב נייר העמדה שעליו דיברנו, וגם מחקרים נוספים בתחום הזה, אז בעצם הם מדברים על זה שתזונה טבעונית שהיא מתוכננת נכון, מתאימה לכל שלבי החיים, מינקות ועד זקנה, וזה כולל נשים הרות, נשים מניקות, וכמו שאמרנו, גם ספורטאים בתכנון נכון, אין כאן שום בעיה ולא רואים איזשהו שוני או הבדל בביצועים. האמת שהיום שלחו לי מחקר שאני רוצה ללכת לקרוא אחר כך, שמחקר חתך שעשו והראו שאני חושבת שזה היה על סבולת, על הצנים, שדווקא היה ביצועים יותר טובים בקבוצה הטבעונית, אבל אני צריכה לראות את זה, אבל בגדול כרגע, היום הקונצנסוס, זה שהביצועים הם שווים בין הספורטאים, בין אם התזונה שלהם היא טבעונית או לא טבעונית. ודבר נוסף, זה בעצם הנושא של הרזיה או השמנה. כי אחד הדברים שאנשים לפעמים נוטים להגיד זה ככה, אם אני בן אדם שנוטה להיות רזה, לפעמים אני יכולה להגיד, אני מפחדת שאני אעבור לטבעונות ואני ארד המון במשקל. ולהפך, יש כאלה שרוצים לעבור טבעונות ואומרים, איך אני ארד במשקל אם יש שם כל כך הרבה פחממות וגוזים וכל מיני דברים כאלה. נעשה סדר לכל קבוצה. בגדול, בין אם אנחנו רוצים לרדת במשקל, בין אם אנחנו רוצים לעלות במשקל, מה שחשוב בסופו של דבר זה הצריכה הקלורית שלנו. אם אני נוטה לדוגמה לרדת במשקל, חשוב שאני אשים דגש על מה שעוזר לי להגדיל את הצריכה הקלורית שלי. למשל, לשלב יותר דברים עתירי קלוריות ודחוסים, כמו אגוזים, כמו שקדים, כמו טחינה, לשתות אולי שייקים ביתיים שאפשר להכין, ובעצם לעזור לעצמי לצרוך כמות קלוריות גבוהה, זה לא שיש משהו באוכל טבעוני שיגרום לי ליפול במשקל, אם אני בן אדם שנוטה לרדת במשקל, כמובן שכל שינוי תזונתי פשוט מצריך תשומת לב אם יש לי נטייה לכיוון מסוים. מהצד השני, בכל מה שקשור בחיתוב, בהרזיה, אז כשאנחנו רוצים לרדת במשקל, אז אנחנו בעצם צריכים להוריד את הצריכה הקלורית שלנו, וחשוב גם לשמור על צריכת חלבון גבוהה.
פחמימות, זה לא יעצור אותנו מלרדת במשקל. אין שום בעיה לצרוך פחמימות בתוכנית של, של חיתוב וירידה במשקל, זה לא עוצר ירידה במשקל, בפחמימה יש 4 קילו קלוריות לגרם, בחלבון יש 4 קילו קלוריות לגרם, ובשומן יש 9 קילו קלוריות לגרם. אז מבחינת כמות הקלוריות זה לא שבפחמימות יש יותר, אפשר לעשות דיאטה דלת פחמימות אם רוצים, אבל ממש אין סיבה או הכרח בכך, ואנחנו יכולים בעצם לאכול תזונה שמכילה גם פחמימות מקטניות ומדגנים ומפירות, ועדיין לרדת במשקל. מעבר לכך, במחקרים מראים דווקא שאוכלוסייה טבעונית היא דווקא בסיכון מופחת להשמנה, ונמצאת בדרך כלל יותר בטווחי ה-BMI יותר נמוכים, וגם יש מחקרים שבדקו השפעה של תזונה טבעונית על תהליכים של הרזיה, גם בתזונה לפעמים שהיא עד ליביטום, זאת אומרת שהיא כאילו תזונה לא מוגבלת. אז שוב, בתכנון נכון, אפשר בהחלט גם לעלות במשקל או במסה אם רוצים, או לחלופין להתחתב ולרזות אם זה מה שאנחנו רוצים, ואין שום סיבה שתזונה טבעונית תעמוד לנו בדרך בעניין הזה, זה רק עניין של תכנון ותשומת לב למה שאנחנו אוכלים, כי כן, גם בטבעונות יש ג'אנק, יש אוריאו ולממבות ויש בורקס ולפות וכל הדברים כאלה, זה באמת עניין של לתכנן ולשים לב אם אנחנו רוצים בעצם להביא את עצמנו לאיזושהי מטרה מסוימת. ובפן הבריאותי, גם כאן יש מחקרים יפים שמראים שתזונה טבעונית שמתוכננת ומאוזנת, יכולה להתאים למצבי בריאות שונים, ואפילו לסייע באיזון שלהם, ובהפחתה בעצם של תופעות לוואי, של שימוש בתרופות במצבים מסוימים, וכן גם לסייע להפחית סיבוכים, למשל בסוכרת סוג 2. בכל מצב של אדם שיש לו איזושהי בעיה בריאותית, והוא צריך שינוי תזונתי, בכל מקרה בהחלט ממליצה כן להתייעץ, רק כדי לקבל עזרה וסיוע, כי באמת לפעמים המידע קצת טובעים בו ולא יודעים מה לעשות, ובאמת יש גם תזונאיות שהן דרך גם קופת החולים, כשיש לנו בעיה בריאותית אנחנו גם מקבלים את זה בעצם במחיר מסובסד, שיכולות באמת לעזור גם בפן הזה, ואפשר למצוא יש גם רשימה של תזונאיות שהן תומכות טבעונות, ואז גם מחולקות לפי קופות, אפשר לעזר גם בזה למי שצריך, או למי שיש לו קרובים שצריכים ורוצים לעשות לשם. ובעצם כמו שאמרנו, יש גם תמיד את המקרה הזה, שמישהו יבוא ויגיד לנו, אבל חבר שלי הוא היה טבעוני וחלש ועייף, ומה בעצם יש לנו לענות על הדבר הזה? ומה שיש לנו לענות זה שאנחנו לא יודעים מה הוא כן אכל. טבעונות אומרת לנו דבר אחד מאוד פשוט. אני לא אוכל XYZ. היא לא אומרת לנו שום דבר לגבי מה אנחנו כן אוכלים. אני יכולה להיות טבעונית שאוכלת כל היום רק בננות. אני יכולה להיות טבעונית שאוכלת רק בורקסים. אני יכולה להיות טבעונית שאוכלת קטניות מבושלות וסלטים גדולים וכל מתוכנן ומאוזן. אני יכולה כן לקחת ב-12 או לא לקחת ב-12. הרבה פעמים אנשים בעצם באים ומספרים את החוויה שלהם, אחרי בעצם שהם בעצם מסננים מה היה שם בפועל. ואגב, אני חייבת לחדד כאן, אני לא אומרת את זה בצורה גם חד צדדית. לפעמים גם יש אנשים שמרגישים הטבה ושיפור משמעותי, כי השינוי למשל לתזונה טבעונית הוא שינוי משמעותי מהתזונה שהייתה להם קודם. הם פתאום אוכלים יותר ירקות ופירות וקטניות, אז לפעמים זה לא רק מה הורדתי מהצלחת, זה גם תלוי מה הוספתי לצלחת. ולכן כדי להשיג את המקסימום, זה מאוד חשוב שאנחנו באמת נשים לב גם למה אנחנו שמים בצלחת. אני כבר מסיימת. אז ככה, עיקרון מפתח מאוד פשוט, כמות. כמות, אם זה מבחינת כמות המזון וכמות הקלוריות, צריכה להתאים לצרכים שלנו. איכות, לשים לב שאנחנו מבססים יותר את התזונה שלנו על מזון צמחי מלא עד כמה שאפשר. ומגוון. כל שאנחנו מגוונים יותר, מגדילים את הסיכויים שנקבל את כל מה שאנחנו צריכים מהתזונה שלנו. באמת בעוד שתי מילים, באמת מבחינת הפשטות, אז באמת קיבלתם כאן המלצות, יש גם את אתגר 22 שאפשר לעזר בו, יש לנו קבוצות רבות של מתכונים ורעיונות שאפשר לעזר בהם גם לדברים פשוטים. אני יכולה להגיד לכם, אני מבשלת פעמיים ביום, טבעונית 13 שנה, ואני לא מבלה במטבח הרבה, כי אני מתקתקת אוכל מאוד מאוד פשוט, אם זה מקושקשת טופו וחביתות וכריכים וכל מיני דברים כאלה. אני כבר אגע בשאלות. אפשר לעשות מיל פרפים ולהכין אוכל מראש ופשוט להקפיא או לשים במקרר ואז להשתמש בשלב יותר מאוחר, וכמובן להשתמש גם בקפואים למיניהם שמאוד מאוד מקצרים עניינים. וככה, בעוד מילה אחת קטנה, אנחנו צריכים להרוויח ולא ולהפסיד. ואם אתם מכירים את התמונה הזאת, אז טבעונים, מה החברים שלי חושבים שאני אוכל כל מיני חסות, מה אמא שלי חושבת, מה אוכל טופו, מה החברה חושבת, אנחנו עוברים גרנולות ושקדים,
מה לפעמים אוכלי כל חושבים, אנחנו אוכלים עשב, אבל בתכלס זה עולם עשיר ומגוון ועצום. וכל הרעיון הוא בעצם שכשאנחנו עושים את המעבר הזה, אנחנו לא אמורים לוותר על שום דבר. ואנחנו יכולים לקבל תזונה כיפית, טעימה ועשירה ומזינה ובריאה, בלי לפגוע באף אחד בדרך. ואני חושבת שזה המסר הגדול בסופו של דבר. כי הרבה פעמים כשאני רואה גם טיעונים ברשת על כל הנושא של בריאות וטבעונות ותזונה, אנשים מתווכחים על הנושא הזה, אבל רגע, אבל יש תזונה כזאת, ויש דברים כאלה, וככה וככה וככה. בשורה התחתונה אנחנו נראה מחקרים שהם מחקרים חיוביים, גם על סוגי תזונה שונים ומגוונים. אבל פה בעצם יש לנו תזונה שהיא גם תומכת בבריאות, היא גם יש לה בעצם קשר לסיכון מופחת לתחלואה בעתיד, היא גם יכולה לתמוך לנו בפעילות וברכב הגוף שלנו בהתאם למה שאנחנו רוצים. היא לא פוגעת בסביבה, היא לא פוגעת בבעלי חיים. אז בסופו של דבר זה מצב של ווין, ווין, ווין. אנחנו לא מוותרים על הבריאות שלנו, אנחנו לא מוותרים על ההנאה, ואנחנו לא מוותרים בעצם על לא לקחת חלק במשהו שאנחנו לא מאמינים בו. ואני מבינה שאנחנו צריכים לסיים. אני ממש מצטערת למי שלא, אני לא יודעת, יעל, אם אני יכולה להישאר לענות להם, אז בכיף אני ככה ענה למי שרוצה. אם לא, אז אתם מוזמנים לשלוח לי, אפשר דרך הפייסבוק, לשלוח לי את השאלות שאולי פספסתי, ואני אשמח לענות לכם ברגע שאני אוכל. ובאמת המון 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 תודה על ה... כמובן להירשם את 22, אני גם שם, בכל מקום. באמת המון המון תודה על ההקשבה, מאוד מאוד נהניתי להעביר לכם את זה. היה כאן שאלות מעולות שלא הספקתי לגעת בכולן, מצטערת, אז...